החל משעות אחר הצהריים נערך מחוז ירושלים לאפשר קיומן של מספר הפגנות סמוך למעון ראש הממשלה. ההפגנות התקיימו עד השעה 11 בצורה ראויה. רוב המפגינים עזבו את המקום בשעה 11, נשארו מספר מאות בודדות שהתכוונו לצאת בתהלוכות ברחבי העיר. המשטרה והכוח שחסם את המעבר למפגינים ולא נתן להם לצאת בתהלוכות. ביקשנו שוב ושוב, קרזנו וחזרנו וביקשנו שיעזבו בצורה נאותה ובשקט. אמנם חלקם החליטו לשמור על השקט, אבל נשארו וחסמו. כשאחרים ניסו בכל זאת לצאת בתהלוכות, אנחנו מנענו את התהלוכות האלה. לאחר שקראנו שוב ושוב להפסיק, ועל מנת לאזן בין הזכות שאפשרנו החל משעות הערב ובין זכותם של התושבים פה לשמור על חיי שגרה נורמליים, החלטנו לפזר את המפגינים, וכך היה. במהלך הפרות הסדר שהיו בעת הפיזור נעצרו 34 מפגינים סך הכל.